בוקר טוב, בוקר טוב למורים ולמורות של בית ספר חוגים. בוקר טוב! זה שכולם התחפשו למכשפות זה אומר משהו על המורים? כן, זה הפוך על הפוך. זה אומר שזה המכשפות של המרכז. 12 מכשפות יש למרכז. והוא עומד בזה בגבורה, והוא לא טומן את ידו בצלחת. ומה התוכניות להיום? בואי נעלה, מכשפה אחת ברחה לי. היא לא מספיק מעולפת. זה קפה. ואיך התלמידים של המכשפות? מצוינים. ואלה מכשפות רק יכולים להיות טעימים. לימור, בלעדייך אנחנו לא מכשפה מושלמת. שיהיה חג שמח. חג שמח.